היא תודעה. האם מכונה מלאכותית יכולה באמת לחשוב? האם התבונה מורכבת רק מתאי עצב במוח, או שיש בתוכה איזשהו ניצוץ בלתי נתפס? עבור רבים, אלה היו שיקולים חשובים לעתידה של הבינה המלאכותית. אבל חוקר מדעי המחשב הבריטי אלן טורינג החליט להתעלם מהשאלות האלו ולשאול שאלה הרבה יותר פשוטה. האם מחשב יכול לדבר כמו בן אנוש? שאלה זו הובילה לרעיון עבור מדידת בינה מלאכותית, שהתפרסם לאחר מכן בשם "מבחן טורינג". במאמר מ-1950, "מכונות מחשוב ובינה", טורינג הציע את המשחק הבא: שופט אנושי מנהל שיחה בכתב עם שחקנים בלתי נראים, ומעריך את תגובותיהם. כדי לעבור את המבחן, מחשב חייב להיות מסוגל להחליף את אחד מהשחקנים מבלי לשנות את התוצאות בצורה משמעותית. במילים אחרות, מחשב ייחשב לאינטליגנטי אם לא יהיה ניתן להבדיל בקלות בין יכולת השיחה שלו לבין זו של בן אנוש. טורינג חזה שעד שנת 2000, מכונות עם 100 מגבייט של זיכרון יוכלו לעבור את המבחן בקלות. אבל ייתכן שהוא הקדים את המאוחר. למרות שלמחשבים של היום יש הרבה יותר זיכרון מהכמות שהוא ציין, מעטים עברו את המבחן, ואלה שהצליחו, התמקדו יותר במציאת דרכים מתוחכמות לשתות בשופטים. ופחות בשימוש בכוח העצום של המחשוב. למרות שהיא מעולם לא עמדה בפני מבחן אמיתי, התוכנה הראשונה שנחלה הצלחה מסוימת נקראה אלייזה. עם סקריפט קצר ופשוט יחסית, היא הצליחה לשתות בהרבה אנשים על ידי כך שחיכתה פסיכולוגית. היא עודדה אותם לדבר יותר, ושיקפה בחזרה אליהם את השאלות שהם שאלו בעצמם. תוכנה מוקדמת נוספת בשם פרי נקטה בגישה ההפוכה. וחיכתה אדם עם סכיזופרניה פרנואידית שכל הזמן מכוון את מהלך השיחה בחזרה לאובססיות המתוכנתות מראש שלו. העובדה שהצליחו לשתות באנשים הבליטה חולשה במבחן. אנשים נוטים לשייך אינטליגנציה לטווח רחב של דברים שאינם אינטליגנטיים כלל. עם זאת, תחרויות שנתיות כמו פרס לובנר הפכו את המבחן לרשמי יותר, עם שופטים שיודעים מראש שכמה משותפיהם לשיחה הם מכונות. אבל למרות שהאיכות השתפרה, רבים מהמתכנתים של הצ'טבוטים השתמשו באסטרטגיות דומות לאלייזה ופרי. הזוכה של שנת 1997, קטרין, יכלה לנהל שיחה ממוקדת ואינטליגנטית להפליא, אבל בעיקר אם השופט רצה לדבר על ביל קלינטון. ולאחד הזוכים האחרונים, יוג'ין גוסטמן, ניתנה אישיות של ילד אוקראיני בן 13 כדי שהשופטים יפרשו את כשליו הלוגיים ודקדוקו המשונה כמחסומי שפה ותרבות. בינתיים, תוכנות אחרות כמו "קלברבוט" נקטו בגישה שונה באמצעות ניתוח סטטיסטי של מאגרי מידע עצומים של שיחות אמיתיות במטרה לזהות את התשובות הטובות ביותר. כמה תוכנות גם אגרו זיכרונות של שיחות קודמות כדי שיוכלו להשתפר במשך הזמן. אבל בעוד שתגובות בודדות של קלברבוט יכולות להישמע אנושיות להפליא, חוסר העקביות באישיות שלו וחוסר יכולתו להתמודד עם נושאים חדשים, הסגירו אותו מיד. מי בימי טורינג יכול היה לצפות שהמחשבים של היום יהיו מסוגלים לנווט חללית, לבצע ניתוחים עדינים ולפתור משוואות מורכבות. אבל עדיין, להתקשות בניהול שיחת חולין פשוטה. מסתבר שהשפה האנושית היא תופעה מורכבת להפליא, שאפילו המילון הגדול ביותר לא מסוגל לתעד. צ'טבוטים יכולים להתבלבל מהפסקות פשוטות כמו "אם..." או משאלות שאין עבורן תשובה נכונה. ומשפט פשוט בשיחה כמו "הוצאתי את המיץ מהמקרר ונתתי לו אותו, אבל שכחתי לבדוק את התאריך", דורש רקע עשיר של ידע ואינטואיציה בכדי להבינו. מסתבר שהדמיית שיחה אנושית דורשת יותר מזיכרון וכוח עיבוד מוגברים. וככל שנתקרב למטרה של טורינג, אולי בכל זאת נאלץ להתמודד עם כל השאלות הגדולות האלה על התודעה. המשיכו לתת למוח שלכם חומר למחשבה בזמן שאתם לומדים כיצד הוא פועל. הרשמו לערוץ שלנו או צפו בסרטונים אלה. המוח שלכם יודה לכם.